הלוחמים שלנו מעלים המון המון סרטונים ככה מתוך עזה, ויש סרטון שאנחנו לא יכולים לשכוח של הלוחמים שלנו, שני לוחמים עם סיגריה בחאן יונס ואיזשהו פיצוץ שקורה מאחוריהם. מסתבר שהסרטון הזה עשה המון רעש, אבל בוא נזכר קודם בסרטון ונמשיך. ותמשיכי משם. טוב, ללא ספק סרטון שהפך להיות מאוד ויראלי, ומסתבר שזה הגיע גם לכל הקהל הערבי, והסרטון הזה רץ, והערבים התחילו להפיץ שמועות. אנחנו רואים את זה על המסך, כל מיני הודעות על מותם של שני הלוחמים. וואו. הלוחמים, הצילומי מסך הגיעו אליהם, והם החליטו לא להישאר בשקט לדבר הזה, ולהעביר איזשהו מסר לכל מי שמפיץ עליהם שקרים. בואו נראה. טוב. מה היה צריך יותר מזה? אז כן, חיים, בריאים, שלמים, שישמרו על עצמם, והם כאן. טוב, רגע לפני ש...